אפשר לשמוע את התפילה בבית הכנסת מול הבית של בל וגיא. יש פה עוד בית כנסת, אבל אין אף אחד. יש רק את הסוכה שהכינו. הנה, כולם בחוץ. שומרים על מרחק. כל הכבוד. והחתולים גם מתפללים. הם רוצים אוכל. הנה ג'ינג'י, החתול שלי, שהוא כמו כלב, רודף אחריי. והנה הסוכה שבנינו. אני רוצה להראות לדן את הסוכה היפה עם הברכה ברוך אתה בבואך. כל הקישוטים עשה איתמר וגם שילתי.